ארי מלניק הוא מדריך תיירים, מורה דרך. ארי, סליחה, מה אמרתי? אריה? יכול להיות כן, שזה היה ארי, זה במקור אריה. השם הנכון. יכול להיות שזה היה פעם אריה. ארי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. זה היה פעם אריה? רק בשביל לא, לא, שנפתור את זה זה מול פשוט העורך? ארי. זה כן, על, כן. על שם סבא אריה? אתה חייב להוציא אותי מזה איכשהו. אריג זה גם שם מהתנ"ך, שהמשמעות שלו היא כמובן אריה, אבל נכון. גם באמת דומה לסבא שלי שהיה מארצות הברית וקראו לו הארי. יש! אתה רואה? אז הנה, צדקת. מה העניינים? ארי, ימים לא פשוטים. אה, ימים הרבה פחות טובים ולא פשוטים, המצב שלנו הוא חמור מאוד. עד שלשום היינו בסוג של המתת חסד של הממשלה, עם דגש על המתה ופחות על החסד. עכשיו כן. אנחנו כבר בווידוא ניטרול. זאת אומרת, התקווה היחידה שהייתה לנו לאיזשהו סוג של עבודה בתקופת חג המולד, שזה בעצם הסם התבואה השנתי של ענף התיירות. התקווה הזאת נגוזה. אנשים פשוט בדיכאון ולא יודעים מה הם יעשו עם עצמם, כולל אותי כמובן. ואנחנו פשוט דורשים שהממשלה סוגרת לנו את העסק. היא חייבת לפתות אותנו, פשוט מאוד. חד משמעית. ותראה, דיברה כאן השרה קארין אלהרר לפני כמה רגעים, והיא אמרה, אני שמעתי באוזניי שלי את שר האוצר ואת ראש הממשלה אומרים, אנחנו נדאג לדבר הזה, יהיה פיצוי חד משמעית. האם אוקיי, האמירה הכללית הזאת מעודדת אותך, או שאתה אומר, דברו איתי כשהכסף יהיה בחשבון? דברו איתי כשהכסף יהיה בחשבון. אנחנו שמענו את אותה אמירה. שמענו אותה גם משר התיירות שנלחם ונלחם ונלחם, אבל לא קרה עם זה שום דבר. שמענו אותה גם משר האוצר כשישבנו מחוץ לבית שלו והוא הבטיח למצוא פתרונות, ושמעתי אותה אישית גם בוועדת כלכלה כשאני ישבתי שם ומיכאל ביטון, חבר הכנסת ויושב ראש הוועדה, אמר שימצאו לנו פתרונות. אני יכול להגיד לך ששום דבר לא קרה. אנחנו כבר 4 חודשים בלי פיצויים, עם ענף סגור לחלוטין. כן, הוא כאילו נפתח רק לפני 3 שבועות, אבל הוא לא באמת נפתח. אז בוא כן, נגיד, גם בכל התקופה שאולי היה פתוח בכלל, לא קיבלנו שום דבר, וגם אמרו לנו חד משמעית במשרד האוצר, שלא נקבל שום דבר. כן. הכל זה סתם הכרזות בתקשורת, לא נקבל שום דבר מזה. אם הממשלה בצד אחד של המאזניים סוגרת את העסקים, בצד השני של המאזניים חייבת לתת פיצויים, אנחנו נילחם על זה, ואנחנו נמשיך להזכיר להם את זה כל יום. חד יש עכשיו משמעית. הפגנה שמתארגנת מול משרד החוץ עכשיו, ממש, בשעה 9 יש שם התכנסות. אנחנו כבר היום מפגינים, אנחנו לא נפסיק להיאבק עד שהממשלה הזאת תפסיק להתעלם מאיתנו ותפסיק להרוג את ענף התיירות הנכנסת. ארי, לאיזה היקף של פעילות ירדתם גם עם החזרה? זאת אומרת, אני מנסה רגע לקחת לא את הימים יופי, האלה. אז בוא אני אסביר לך בדיוק לגבי החזרה הזאת, שכולם כל כך מתלהבים ממנה. החזרה הזאת זה המתת חסד לתיירות. למה? אני מסביר, כי נותנים רק לאנשים קומץ בעולם המערבי שהצליחו לעשות בוסטר להיכנס לישראל. רק לסבר את האוזן, אפילו בארצות הברית שבה נותנים את הבוסטר, אבל לא ממליצים עליו מתחת לגיל 50, רק 1 מ-5 מחוסנים קיבל את הבוסטר. מראש זה אומר שרק 20% מהפוטנציאל התיירותי המחוסן בארצות הברית יכול לנחות כאן. שלא לדבר על הילדים שלהם שהם לא מחוסנים, וזה עוד בארצות הברית ששם המצב הכי טוב מבחינת בוסטרים. כל מדינה אחרת יש הרבה פחות בוסטרים בארצות הברית. אז מראש, גם לפי המתווה הקיים, הפוטנציאל הוא כל כך נמוך שאני לא, אבל בספק שהוא יצליח אני אפילו מזכיר להחזיק. לך, כן. אני מזכיר לך שמבחינת משרד הבריאות בהנחיות, אתה מדבר על הבוסטר, אבל ככל שאני זוכר ובדקתי את העניין הזה, אז נותנים גם למי שעונה להגדרה של מחוסן עד חצי שנה ממנה שנייה. נכון. נכון שזה כבר מיעוט של האנשים אגב. זאת אומרת, לא, בארצות זה לא הברית, כזה מיעוט. מרבית שמע, האנשים שהתחסנו. בארצות הברית אתה כבר במספרים גבוהים. לא, לא, לא. אני אומר, רוב האנשים, מאז תהליך ההתחסנות שלהם בארצות הברית, עברה יותר מחצי שנה. אני אומר לך את זה מידיעה. זאת אוקיי. אומרת, מרבית המחוסנים האמריקאים, החיסון שלהם כבר פג תוקף. אני יודע, אני הרגע הייתי בארצות הברית ודיברתי עם הרבה מאוד לקוחות אפשריים, וכך הסתבר לי. זאת אומרת, רובם שם התחסנו, אתה יודע, ברמה של חודש, חודשיים אחרי ישראל, לא הרבה אחרי. כן. ורובנו כבר היינו צריכים בוסטר. אני אשאל כלומר, אותך גם שם שאלה, הפוטנציאל הוא נמוך. אני אשאל אותך שאלה אכזרית. ארי, כשאתה שנתיים בתוך רכבת הרים כזו, אתה נשוי, אתה עם משפחה? אני נשוי ועם ילדים. כמה ילדים יש לך? 2, תאומים בני 4. מדהים. אתה צריך להביא פרנסה הביתה. נכון. ואתה נשמע לי כמו אדם שברוך השם יכול למצוא את עצמו בעוד תחומים. מה היה הרגע שבו עבר לך בראש להגיד, אוקיי, זה לא יקרה, time to move on? תראה, לא רק שזה כבר קרה, אני כבר נמצא בתוך זה, וגם מרבית האנשים בענף שלי
נמצאים בתוך זה. הם עובדים בגדול בעבודות שהם הצליחו למצוא. גם אני עובד בעבודה זמנית שהצלחתי למצוא בשכר מאוד מאוד נמוך. ניסיתי למצוא בהרבה דברים, אבל צריך להבין שלבן אדם כמוני, בן 43, שב-15 שנה האחרונות עוסק אך ורק בתיירות, יש רזומה קשה מאוד למצוא בו עבודות, אתה יודע, בסוג של תעשייה שיכולה לממן את ההלוואות שלקחנו לעסקים שלנו. אז אנחנו בבעיה מאוד קשה. אני כבר עובד באיזושהי עבודת יום של להחזיק את הראש מעל המים, אבל זה בהחלט לא יספיק לי לטווח ארוך, וככה גם רבים מחבריי, ושוב צריך לזכור, אנחנו בעלי עסקים, אנחנו לא רק שכירים. יש לנו רכבים שקנינו בשביל לעבוד עם תיירים, ויש לנו הלוואות על העסקים, אנחנו לא יכולים, עבודה כמו שלי, ב-7,000 שקל בחודש, ברוטו, זה לא דבר שיכול לממן את זה. שום דבר מזה. ארי, נמשיך ללוות את המאבק שלכם, הכל כך צודק. שולחים חיזוק מכאן. תודה ששוחחת איתנו. מודה לך מאוד, אפשר. הפסקה לעדכון השעה 9.